ערב טוב לכולם. אנחנו לומדים היום בעזרת השם פרשת וישלח. ויוותר יעקב לבדו. ויאבק איש עמו עד עלות השחר. על הפסוק הזה אנחנו רוצים קצת לדבר היום, מכיוון שאנחנו רואים פה סוג של מאבק. מאבק אמיתי של כל אחד מאיתנו כעם ישראל. עם ישראל למות בניסים. והנה כשעם ישראל רואה שיש לו אחד מהאבות, כסיפור שעשה איזושהי עבודה, אז שוב, היו קצת הקלות טכניות, בואו נראה על. אנחנו רוצים ללמוד על הפסוק ויוותר יעקב לבדו. עד עלות השחר. ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר. וירא כי לא יכל לו ויגע בכף ירחו ותקע כף ירך יעקב ואבקו עמו. וכן הלאה. מה אנחנו רוצים ללמוד? רש"י אומר ששכח פחים קטנים וחזר עליהם. אז הרבה פירושים באו על הפסוק הזה. ויוותר יעקב לבדו, פירש הדעת זקנים, שמלמד שנשאר על פחים קטנים ושמח לדבר שכתוב לבדו. אומר, אל תקרי לבדו, אלא לכדו. מה זה כדו? לכד. אומר, בית הבד, לבדו, הכוונה, כמו בית הבד, ששם מושכים ממנו שמן זית. ודרך הוא להצניע שמן בפחים קטנים. כך אומר הדעת זקנים. ומה זה הכד הזה, הקטן? אנחנו קרובים לחנוכה, זה ישר מעורר בנו את העניין של כד השמן הקטן, שהיה חתום בחותמו של כהן גדול. ואם נחבר את זה למה שאומר הרבש, שחזר אחרי פחים קטנים, שרש"י אומר, מצוות שאדם דש בעקביו, שזה מצוות האמונה. כי מה שקרוב לשכל, אז זה לא נקרא מצוות שאדם דש בעקביו, אלא הם חשובים לו, הם ברורים לו, זה הדברים הראשונים שמעביר. אבל פחים קטנים, מצוות האמונה, אדם מזלזל בה. ודווקא בזאת בוחנים אותנו. ובחנוני נא בזאת, כתוב על עשר תעשר, כתוב, בחנוני נא בזאת. מה זה בזאת? אז הרבה מפרשים התחבטו איך זה יכול להיות, האם באמת אפשר לבחון את השם, והנה ראינו שאנשים מעשרים מעשרות ו... לא נהיו עשירים, עשר שתתעשר, ואומר בחנון נע בזאת, אז יש הרבה פירושים על עניין הזה. אבל בזאת הכוונה היא באמונה. תבדוק אותי באמונה. אם אתה אדם המאמין, אז אתה תהיה עשיר. מה זה עשיר? השמח בחלקו, בחלק שלך לקדוש ברוך הוא. יעקב אבינו מחפש את המצוות האמונה, הוא חוזר, חוזר הכוונה היא מחזר על מצוות האמונה. וזה הכוונה שמפרש דעת זקנים, שאל תקרי פח, אלא תקרא אחרי הכד. אחרי הכד הקטן הזה שנשאר. הנועם אלימלך אומר פירוש מאוד יפה. ידוע שהנועם אלימלך היה... ראשוני החסידים,
תלמיד של המגיד ממזריץ', אומר, ויוותר יעקב לבדו, הכוונה היא, כשיעקב אבינו, הוא אומר, יעקב אבינו עשה תיקונים בעולמות. כאשר הוא נשאר לבדו בהתבודדות גמור במחשבתו, זאת אומרת, שכאשר אדם מגיע למציאות שהוא מכיר את נפשו במאוד, והחליט לעשות תשובה, אז התשובה הזאת היא כבר נקראת תשובה מאהבה. לבדו הכוונה היא שכל מה שיש לאדם חטאים ואבונות וקליפות ובלבולים בראש, לפעמים הוא הולך לעשות התבודדות ומדבר עם השם בלי כל הבלבולים של מה שיש בעולם. אדם צריך ללמוד להיות בלבד הזה, שהוא לא עושה חשבון עכשיו לשום דבר, אלא יש רק אותו ואת השם יתברך. זה מצב, אומר, זה ויוותר יעקב לבדו, בהתבודדות גמור במחשבתו. במצב הזה כל זדונותיו נעשים לו לזכויות, שכידוע יש תשובה מהירה ותשובה מאהבה. תשובה מהירה, כל זדונותיו נעשים לו לשגגות, אבל תשובה מאהבה, כל זדונותיו נעשים לו לזכויות. ומתי זה יכול להיות? כשאדם מצליח להיות לבדו. למה זה כל כך קשה? מה הבעיה? ללכת לשדה להיות לבד ולצעוק להשם שיעזור לנו? לבד, מה הכוונה היא שאתה לבד מבחינה חיצונית שאין אנשים סביבך? אלא לבד, כתב הנעמי למלך, במחשבתו. שאני יכול להסיר מעצמי את כל הבלבולים. מה הם הבלבולים של האדם? שיש במחשבתו, למה לא השגתי את זה, ולמה הוא לא אוהב אותי, ולמה אני לא כזה גדול, למה לי לא מגיע שכר, למה לא כן מגיע שכר. הוא עשה לי ככה, אני צריך להחזיר לו, יש לי בעיות בריאות כאלה, וכן הלאה. כל הבלבולים האלה של האדם, מסיתים אותו מלהיות מתבודד עם השם. עוד צריך להגיד שעבודת ההתבודדות היא, שאדם יכול לעשות את עבודת הפרט ולא את עבודת הכלל. אומר הרבש, מה ההבדל בין עבודת הפרט לעבודת הכלל? שהפרט חושב כל הזמן על הכלל, זה שעובד בדרך הפרט, חושב ורוצה לתקן את עצמו, אבל בדרך שעושה טוב לכלל. ומי שהולך בדרך הכלל, שזה דרך חיצונית, הוא כל הזמן חושב לתקן את האחרים ולא את עצמו. והוא כל הזמן מאיר לאחרים מה לא בסדר אצלהם. אומר, זה דרך הכלל, זה סימן. איפה אתה רוצה את התיקון שלך? בחוץ או בתוכך? בהתבודדות אתה אומר, אני באתי לתקן. אני לא באתי לתקן אף אחד אחר. הבורא נתן לי את האיברים והכלים שלי כדי שאני אתקן את עצמי. ולא את המראה. כמו המשל של הבעל שם טוב, אין מה לנקות את המראה. ואנשים שולחים בדרך חיצונית ולא נוגעים בנפשם פנימה, הם לרוב רוצים לתקן בחוץ, ומזה צריך זהירות מאוד גדולה. אומר, ואז ויאבק ישימו. אומר, מביא גם מרבותינו שהמאבק שלו היה שעלה האבק עד כיסא הכבוד. כמו שאמרו רבותינו, גדולה תשובה שמגיעה עד כיסא הכבוד. שהיא מדרגת הבינה, שכאשר מגיעים למדרגת הבינה, זו תשובה, זו תשובה מאהבה. ונאבק איתו עד עלות השחר. אומר הנועם אלימלך, עד עלות השחר, זה עד שאלה הכל, עד השכינה הקדושה, נקראת איילת השחר. כי השכינה הקדושה, הוא כותב שם גם כנסת ישראל, השכינה הקדושה, כנסת ישראל, שכל הנשמות כנוסות בה, עד שאלה את כל מחשבתו, שכל מה שמעניין אותו זה הכלל ולא הוא עצמו. כשאדם עובד באופן הזה, שכל מעייניו הם רק דרך הכלל ולא הוא עצמו, כמו שאומר בעל הסולם, במאמר, בפרי חכם מצווה אחת, שאדם צריך להיות במחשבתו, שהוא השופן מכל בני ירד, וכל מחשבתו צריכה להיות רק
על כל בני העולם החלטים לכל בריאה באשר היא. אז אנחנו רואים שאדם צריך ללמוד את הלבד. לבד זה לא אומר להיות בודד. לבד זה אומר לקחת אחריות שאני עושה תיקון, ואני, יש לי אחריות כלפי הקדוש ברוך הוא. להפך, מי שיודע להיות לבדו, הוא אדם שמאוד אוהב את הבריות ורוצה להיות איתם. ויוותר יעקב לבדו, זה לא אומר בלי מחשבה על הכלל. לבדו זה בלי הבלבול העצמי של הרצון לקבל לעצמו. יש הרבה אנשים שרוצים פרטיות. והם אומרים, אני זאב בודד, אני עובד לבד. הפוך. הבורא יתברך עשה אותנו יחד כדי שנוכל דווקא ביחד שלנו להשלים זה את זה. אף אחד מאיתנו לא שלם. ועשה לנו תרגיל הקדוש ברוך הוא. עשה אותנו חלקי פאזלים ואנחנו חייבים אחד את השני, אין לנו ברירה. אבל אם אני אבין שהצד השני משלים אותי, אז אני אוהב אותו על הצד המשלים, אני לא יחס עליו על מה שאין, שאין לו את מה שיש לי. אני לא רוצה שיהיה לו את מה שיש לי. אבל אם אני מעריך אותו על פי מה שיש לי ואין לו, אז איך הוא ירכיב לי את החלק החסר שלי בפאזל, בשלם? איך אני יכול להתקלל ממנו, שיהיה בי את ההתקלות ממנו, רק אם אני אעריך את הטוב שיש בו. לכן אפילו שיש בו הרבה רע מהצד שלי, נאמר, הוא אדם שהוא לא מסודר, ואני נאמר מסודר, אבל יש לו משהו אחר, יש לו משהו שיודע להתחבר עם בני אדם, ואני נאמר לא יודע, לא יודע מאוד, אבל אני צריך לאזן את עצמי בזה. אמנם אני לא יהיה אדם שהכי מתחבר, אבל אני כן יכול להיות אדם שאני מאוזן ויכול להתקלל עם הבחינה הזאת שלו, רק אם אני רואה את הצד הטוב שבו. ולא את הצד הרע, מה אני אעשה עם הצד הרע שלו? זה הוא צריך לראות, שהוא יתקן. כשאני מסתכל על הטוב שלו, אני רואה, רגע, זה אין בי, אז אני רואה את הרע שבי, לא את הרע שבו. אבל אם אני מסתכל על הרע שבו, אז אני רואה רק את הטוב שבי ואת הרע שבו. להפך, כשאני רואה את הטוב שלו, אני אומר, קנאת סופרים תרבה חוכמה. אני מקנה במה שמאיר בו, זה נקרא קנאת סופרים, מלשון ספירה, דבר המאיר. וזה מותר. קנאה לא טובה, קנאה בחומר, קשה משאול, אבל קנאה בצורה. אני, יש לו צורה טובה, את הצורה הזאת, את הספיריות הזאת אני רוצה. שכידוע, הספיר הוא המאיר את התחלת, זה התיקון של התחלת של המלכות. כמו שאומר הזוהר הקדוש, שואל מתן, איך מהבורא השלם נבראו נבראים חסרים? הם לא חסרים, יש להם שלמות תלויה. הרצון לקבל הוא חיסרון שיכול להיות שלם. שואל את השאלה הזאת כמובן בעל הסולם, בהקדמה לספר הזוהר, והתשובה שלו על כל חמש השאלות, היא שהשלמות היא בגלל שאנחנו צריכים לראות את השלם דרך הפרטים. אז לפני שגמרנו את העבודה, אנחנו רואים רק פרטים חלקיים. ועל זה כבר דיברנו בפעם הקודמת, דווקא היום מישהו הזכיר לי את זה, על מה שאנשים אומרים, מה שאתה רואה בחוץ זה מה שיש בך בפנים. אם אני רואה פיל, אז אני פיל. אם אני רואה את רובן, אז אני רובן. אם אני רואה אדם כועס, אז אני כועס. אם צדיק רואה גנב, אז הוא גנב. לפעמים, כן. לפעמים באמת זה מאיר לו את התכונה שלו, אבל הרבה פעמים גם לא. אז מה התכוונו רבותינו שאמרו, לפחות מקצתו יש, אלא רוצה לומר, זה אמרנו, ונגיד עוד פעם, כדי שזה ישתרש בעזרת השם בנפש. אין הכוונה שאם אתה רואה פיל, אתה פיל. מה הכוונה? אני אתן דוגמה אחרת, לא על פיל, כמו שאני אתן תמיד. אם אתה רואה יד, אז אתה מסוגל לראות את היד, כי יש גם לך יד.
אבל אצלו אתה רואה את היד קרוטה על הכביש. אני לא רוצה להגיד ראש קרוט על הכביש, כי זה מזעזע. אמרו לי לא לתת דוגמאות מזעזעות. אז אני לא אומר ראש קרוט על הכביש. אבל נגיד יד קרוטה על הכביש. אז זה מזעזע, זה דבר לא טוב. למה? כי אתה רואה את החלק לא במסגרת השלם. אבל אם אתה רואה את החלק, את היד, אצלך היד, היא קשורה לגוף, היא עובדת לפי המוחין, היא עושה את עבודת המעשה, אז היד היא שלמה. זה לא אומר שאתה חסר. אם ראית מישהו כועס, בך יכול להיות התלהבות, מה שאצלו מוגדר ככעס, כי אצלו זה איבר נפרד מהכלל ואין בו חיות. יש לך את אותם איברים, אבל הם מחוברים. וכשהאיברים שלך מחוברים, אז תפסיקו להגיד, מה שרואים בחוץ ומה שרואים בפנים, אבל הרבה רבנים שמעתי אומרים ככה, רבנים גדולים. כן, אבל לזה הם התכוונו. שיש לו גם יד, אבל יד אצלו היא שלמה. אז על זה אני עונה למתן, איך מהבורא השלם נבראו נבראים חסרים? כי אנחנו עדיין רואים דרך הפרט ולא דרך הכלל. יש לנו תפקיד. כשנראה את זה דרך הכלל, נראה שכל הפרטים האלה בעצם מחוברים. ואני ואתה מתן, אנחנו אנשים, אחים אנחנו, אחד אנחנו. אז למה אני אפילו לא יודע מי אתה, לא מכיר אותך, אתה כותב לי ככה בפייסבוק, ואנחנו לא מתחבקים באהבה גדולה. כי אנחנו עוד לא זכינו לזה. ולא בגלל שאנחנו רחוקים במקום. בגלל שעוד לא זכינו לזה, ובעזרת השם, כשנעשה את התיקון של אהבה שלמה ונחזור באהבה, נלמד להיות בבחינת ויוותר יעקב לבדו, לבדו מכל הבלבולים, אז כל זדונותיו נעשים לו לזכויות. נותן פתח האוהל, רבי יעקב אבוחצירא, זר צדיק וקדוש לברכה, יש לו כמה פירושים בפתח אוהל, כותב סופי תיבות, ויוותר יעקב לבדו, זה רבו. והכוונה לרבו של עשיו שהוא שם. איתו הוא נלחם. זה ויוותר יעקב לבדו, שלמה הוא נשאר לבדו? מכיוון שהוא צריך לעשות את העבודה, לא כתב את זה פה, אבל לגבי הגדלות, כמו שנראה בפירושים הבאים. הארי הקדוש כותב בשער הליקוטים דבר יפה. אומר דרשו רבותינו ז"ל שהוא חיזר על פחים קטנים. אומר שהצדיק כלול מרמח איברים. וכשאני אומר צדיק, אני מתכוון על כל אחד מאיתנו, ובאמך כולם צדיקים. כל אחד מאיתנו יש בו את צד הצדיק שבו. ואם האדם יפעל מצד הצדיק שבו, אז זה מה שהוא יראה. הוא יצטרך לראות את צד הצדיק שבו, ואיך נוהג צד הצדיק שבו. איך נוהג צד הצדיק? אומר שהצדיק כלול מרמח איברים, וכל איבר ואיבר שבו תלויים כמה נשמות צדיקים. הוא יודע שצדיק נקרא כלל. צדיק זה מבחינת היסוד, יסוד נקרא כל, שהוא כולל את כל החמש חסדים. צדיק זה כל, והמלכות נקראת כלה. וצדיק הוא מבחינת כלל, שהמון העם תלוי בצדיק. אז כל צדיק יודע שכל איבר ממנו תלויים בו עוד נשמות צדיקים. אז המזון שהקדוש ברוך הוא שולח לו, אומר, הכל חשוב. אין משהו שלא חשוב שמגיע לצדיק. אצלנו, אנחנו בצורה הפשוטה שלנו, אנחנו מרגישים טוב, זה לא כל כך חשוב, זה לא משנה, זה לא כל כך חשוב לי. אבל צדיק, כל נגיסה שלו, כל הליכה שלו, כל צעד שלו, כל מחשבה, כל הרהור שלו, זה דבר חשוב. הוא לא מרשה לעצמו לבזבז זמן על הרהורים שטותיים. הקדוש ברוך שלח לי עכשיו עץ דקל, יש בו חשיבות גדולה עבורי. אם הייתי צדיק, אם אני אפילו לצד הצדיק שבי. אבל אם אני חי, לא בצורה של צדיק, אז זה לא חשוב לי. הוא אומר, הכל תלויים בו, הם ניזונים ממנו, הוא לא יכול לוותר על זה, יש לו שליחות. צדיק פועל לפי שליחות. האם אתה מרגיש שיש לך שליחות? כל אחד מאיתנו מרגיש שיש לו שליחות?
או שהוא מרגיש שהעולם בא לשרת אותו, וכמה שהוא יכול לזכות מהעולם, אז זה התפקיד שלו. ליהנות או להתקדם מצד עצמו כמה שיותר. האם יש לך שליחות, אתה שואל את עצמך, מה אני באתי לתת לעולם, מה אני מייצר? איך אנשים יכולים ליהנות מהפירות שלי? זה מעניין אותך? את צד הצדיק שבכל אחד מאיתנו, הצדיקה שבכל אחד מאיתנו, זה מאוד מעניין. רק צריך להתחבר לצדיק הזה שבתוכנו. אומר הצדיק, כך אומר הרי הקדוש של הצדיק, היות ונשפע מלמעלה, אותו אור, נשפע מלמעלה, צריך לחזר אחריו. מחזר אחרי פחים קטנים, מה זה לחזר? לחזר זה לחזור ולשנות, לחזור ולשנות. עכשיו, לא מדובר על דברים חיצוניים. כשאתה לומד תורה, או יש לך רעיון, האם אתה חוזר אחרי הפחים הקטנים? אומר הזוהר הקדוש, יש את קליפת הרדידות. שאדם מבין באופן כללי ומספיק לו. לא תחזור אחרי פחים קטנים, זה רעיון. שצריך לחקור אותו היטב, עד דק מן הדק. למה? בשביל מה אני צריך כל כך הרבה פרטים? ברוך השם, אני נושם, טוב לי ככה, אני מבין באופן כללי, זה מספיק, אומר לא. צד הצדיק שבך רוצה להבין לעשות עד הסוף. תחשבו על אישה שעושה עוגה, שאומרים לה, מה זה משנה כמה אבקה תפיע? תשימי שתי כפיות, כפית אחת שלו, מה זה משנה כבר? ואת לא, אני רוצה מדויק, אני רוצה שיצא הכי טוב שיש. ואתה בעבודת השם, או כשאתה מכין עוגה, כשאתה עושה עוגה להשם בלימוד שלך, אתה לא רוצה שיהיה מדויק? אתה לא רוצה להבין באמת מה זה בחירה עד הדיוק הסופי? אתה לא רוצה להבין מה זה נקרא דבקות בהשם? מה זה הבריאה? מי זה הבורא? אם יש מציאות אחת או כמה מציאויות? האם באמת חיים 5,000-7,000 שנה? או אם יש גשמיות, אין גשמיות, מה זה זמן? מה זה עדר, מה זה תמורה, האם יש כמה סוגי זמנים? לא, לא מעניין לחקור עד הדק מן הדק. בפיזיקה חוקרים הדק מן הדק, למה אנחנו בעבודת השם? לא, סליחה, לא למה לא. אולי כדאי שגם אנחנו בעבודת השם נחקור עד הדק מן הדק, וככה באמת לומדים תורה. בעיון לומדים דק מן הדק, לפעמים זה נראה לא מעניין. אבל זה מה שעושה צדיק, הוא אומר, אני לא רוצה ששום רעיון ילך לי הצידה, אני רוצה להבין כל דבר, עד הסוף, כמה שיותר. זה אומר, זה נשפע מלמעלה. אומר, אם זה נשפע מלמעלה, לא ראוי שימאס בו הצדיק, לא ראוי שיזלזל בו. אומר הרי הקדוש, אם לא היה צורך, אז לא היה נותן לו הקדוש ברוך הוא. הוא נתן לי גם פחים קטנים, אני חוזר, מחזר אחריהם. איך מחזרים? עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. לחזר זה מלשון לחזור, לא רק להתקשט. זה מלשון לחזור עוד פעם ועוד פעם. כמה פעמים חזרת על עבודת השלווה שלך? כמה פעמים חזרת על הרצון שלך ללמוד תורה? או לקום ללמוד תורה בלילה, שעיקר תלמודו של האדם זה לימוד בלילה. כמה חיזרת אחרי זה? כמה חיזרת אחרי להרוויח כסף? כמה חיזרת אחרי עבודת המקצוע שלך החיצוני? וכמה חיזרת אחרי לימוד תורה? כל אחד שעשה את החשבון. כמה חיזרת אחרי לבך לאהוב את ילדיך ואשתך. כמה חיזרת? יעקב אבינו, צדיק. כל מה שנשפע מלמעלה צריך לחזר אחריו. מה זה מה שנשפע מלמעלה? יש משהו שלא נשפע מלמעלה? כן. יש משהו שנשפע מלמטה. איך? מהרצון הפרטי שלך, המדומיין שלך. שאתה רואה את זה כשפע, אבל זה לא שפע אמיתי. שפע שנשפע מלמעלה, אומר בעל הסולם, תלמוד עשר ספירות, כל מה שבא מלמעלה הוא דבר שלם. מלמעלה לא נותנים חצי דבר. אז איך אני לא מרגיש את זה? כי אתה לא מביא כלי שלם. אבל כל מה שניתן מלמעלה, ניתן בשלמות. אומר עוד הארי הקדוש, כתוב היאבק איש עמו. מה זה היאבק איש עמו? אז אמרו, רבותינו ז"ל, העלו אבק ברגליהם. אומר הרי הקדוש, פחים קטנים, זה סוד הניצוצות
ניצוצות המלחים שנשארו למטה. ניצוצות המלחים שנשארו למטה, לא יודע כמה אפשר או צריך להסביר את זה כאן, אבל אני אנסה קצת. הייתה מציאות בעולם הניקודים שנשברו הכלים. וכשהכלים נשברו, אז האור כמובן הסתלק. אין כלים. נשברו, הכוונה היא שהם ירדו למקום של הקליפות, והקליפות אוחזים בהם ולא נותנים לכלים האלה להתגלות בקדושה. והם כמו מלאכים כאלה, מספרים להם סיפורי בדים, והם לא יודעים מה האמת. הם רוצים, אבל הם לא יודעים מה לרצות. מה שגורם לרצות זה הרשימה של איזה אור עיר שם, עיר שם אור של קדושה. הרשימה הזאת יש לה גם כלי ואור. הכלי של הרשימה הזאת, הכלי של הזיכרון, גם נתון לקליפות, ולכלי של הזיכרון, אור האב של הרשימה קוראים לו, זה נקרא ניצוצות. ככה לומדים בחלק ז' תלמוד עשר ספירות. אבל נבין את זה מבחינה נפשית. כל הזיכרון שלנו, של הקדושה, נמצא בקליפה. וזה ניצוצות קטנות. אני לא מרגיש אותן. אבל אני מרגיש שאני רוצה משהו, אבל הניצוץ הזה טמון בקליפה, ואני לא יודע איך לפרש אותו. הקליפה באה לפרש לי אותו. והוא אומר, אני לא רוצה את הניצוצות הקטנות האלה להשאיר. אני רוצה להמשיך ולתקן. כי יעקב אבינו, אני חושב שזה גם אוהב ישראל קצת. יעקב אבינו, השורש שלו הוא פרצוף שנקרא זעיר אנפין של הצילות. זה נקרא הקדוש ברוך הוא. שבקביעות של עולם הצילות הוא קטן. מה זאת אומרת שיעקב, כולם מכירים את זה, יעקב הוא קטן, ישראל הוא גדול. הוא אומר, לא רצה להישאר קטן. חזר לעשות עבודה, לצורך גדלות. מה זה עולם הצילות? מה הכוונה היא עולם הצילות? כל אדם צריך לבנות לו מערכת פנימית, כמו עולם הצילות, שהיא שלמה, ששום דבר לא יכול לחדור אליה. היא סגורה, והיא תמיד יש בה משהו נאצל. שאי אפשר לפגוע בה. זה כמו להבדיל, שיגידו לבן אדם, תפגע בילד קטן. הוא לא יפגע. אצלו זה נקרא, זה דבר קבוע, שהוא כבר הושרש בנפשו, זה, הקליפה לא יכולה לחדור אליי. גם אם יגידו לי, זה לא משנה, יש לי היגיון, אין לי היגיון, יש שכל, אין שכל, לא נפגע בילד קטן. אף אחד פה לא פוגע בילד קטן. ואף אחד לא גונב, ולא רוצח, ולא, כל דברים, אפילו שבטבע האנושי כבר קיימים, לרוב האנשים, אולי יש כאלה עדיין, שלא התפתחו, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אולי נגיד את זה יותר פשוט. יעקב אבינו צריך לעשות שתי תיקונים. תיקון אחד שהוא צריך לעשות, זה תיקון שהוא כנגד אברהם. תיקון שני שהוא צריך לעשות, זה תיקון שכנגד יצחק. התיקון שכנגד אברהם זה יציאה מעבודה זרה. לבן, הוא כולו היה מבחינת עבודה זרה, כמו שאמר. אם לבן, אצל לבן גרתי, ומפרש רש"י, יש לו שתי פירושים על זה, הפירוש השני, ותרי"ג מצוות שמרתי. למה? אומר הרמב״ם, כי נמנעתי מעבודה זרה. זאת אומרת, זה היה תיקון כנגד אברהם אבינו, כנגד עבודה זרה. התיקון השני צריך לעשות כנגד עשיו, שזה כנגד הגוף, כי עבודה זרה זה כנגד המחשבה. לכן זה נקרא גם קורבן עולה, שכל המחשבה ישירות להשם. אבל התיקון השני עכשיו הוא צריך לעשות כנגד עשיו. כשבן אדם לא עובד עבודה זרה, אז הוא עושה את התיקון שזה מקבע אותו בעבודת השם, זה יציאת מצרים, היציאה מעבודה זרה. זה גם היציאה מהכעס מצד המידות. הכניסה לשלווה, שרק משם אפשר להתחיל לעבוד בכעס, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אז מצד עבודת השם זה יציאה מעבודה זרה, ומצד המידות זה יציאה מהכעס. וככה מתחילים
את העבודה. כשאדם, כשיעקב אבינו עשה את העבודה עם לבן והתגבר על המצווה, על העבודה הזרה, אז הוא רוצה להתקדם, צריך לעשות את העבודה עם עשיו. זה לחזור אחרי פחים קטנים. מה זה פחים קטנים? אותם כלים שמצד הגוף הם לכאורה קטנים, כי לא מחשיבים אותם, כי אין עליהם אור בהתחלה. אבל כשמתקנים את הכלים הקטנים, אז מקבלים מאוד גדולים. כי הכלים היותר גדולים הם דווקא הכלים של ראש. הכלים הגבוהים הם יותר זקים, אז הם יכולים להכיל יותר אור, אז הם נקראים כלים יותר גדולים. אבל ההשתוקקות בהם קטנה. בכלים הקטנים, שהם הכלים הנמוכים, ההשתוקקות היא גדולה, אבל האורות שמקבלים בהם הם קטנים. אז על האור שמקבלים, הם נקראים כלים קטנים. אז את הכלים האלה, הוא היה צריך עכשיו להתגבר על שרו של עשיו. לצורך השכלול, צריך להתגבר גם על הגוף. לצורך הקיום, צריך להתגבר רק על המחשבה בבחינת אמונה. אמונה היא רק ההתחלה של העבודה. אהבה היא העבודה השלמה. הזוהר הקדוש, בסולם באות פי זין והלאה, יש שם מאמר, ששם אומר רש"י, מה זה ויהווה כשמו? אומר, הוא רצה להנחיל לו סם. סם, כתוב ויאבק איש עמו. מי זה האיש הזה שנאבק עמו? אז למדנו ביוסף כשפגש איש בשדה, זה היה גבריאל. אבל אותו גבריאל שזה מידת הגבורה, קו שמאל מצד התומה, נקרא סם הרשע. סמך מם א' למד. טוב לא לומר את שמו בצורה מלאה. סם אנחנו קוראים בקיצור. שוב בגימטריה 131 כנגד שמה שאפשר להתגבר עליו זה על ידי סולם. שסולם זה בגימטריה 130. כמו שלמדנו בפרשה הקודמת. על ידי צמצום ב', על ידי האלכסון של האלף. אז הזוהר הקדוש אומר, ויאבק איש עמו, שהוא רצה להנחיל לו את האבק. שהאבק אומר, הזוהר דומה לאפר, שלא מצמיח כלום. במקום האפר אפשר להצמיח, הוא רצה לתת לו אבק, אפר, במקום אפר. לא אומר את זה שם הזוהר הקדוש, אבל צריכים לדעת שהכליה הגדולה היא על ידי שריפה. שאם אדם, בטח אנשים עושים עבודה דרך הדמיון, כשאדם עובד דרך הדמיון, אז כשיש חלק מהעבודות שאדם רוצה להוריד מעצמו סוגי מחשבות, מי שעובד על עיוותי חשיבה, אחד מהתיקונים בדמיון, בעבודת הדמיון, יש עבודות אחרות על עיוותי חשיבה, אבל בעבודת הדמיון על עיוותי חשיבה, צריך לראות את אותו דבר שאתה רוצה שיגמר ממך, לראות אותו נשרף עד שיהיה אפר. וככל שאתה מסוגל לראות אותו נשרף עד אפר, אז ההשפעה על הנפש שהוא נגמר. אבל אם הוא רק נפל או נשבר, אפשר לתקן אותו. ולכן כליה גמורה, אנחנו לא שורפים את הגופה, כי אנחנו לא מאמינים, אנחנו מאמינים בתחיית המתים. והרצון, הגופה זה כנגד הרצון לקבל, לא מאמינים שהוא צריך להיגמר. אבל מה רוצה להגיד לו? הוא רוצה להגיד לו, אל תהיה צדיק, אפר יכול להצמיח. כל הפירות באים מהאפר. אז שואל באמת, נדמה לי רבי יהודה בזוהר הקדוש, שואל את רשב"י, שואל אותו, איך אתה אומר שאפר זה טוב? כתוב, שהשכינה, שכינתה באפרה. שכינתה באפרה זה מראה על זה שהיא נפלה לאפר. ולנחש אמר שאפר יאכל כל ימי חייו. אז אפר זה טוב? עכשיו אתה מספר לי שאפר זה טוב? וכל מה שעשיו אמר,
כל מה ששרו של עשיו רצת לתת לו אבק, דיינו אפר ולא אפר. זה כל העניין. אז אומר, אפר יש לו שני צדדים. מקימי מאפר דל, אז יש אפר שהוא דל. דל זה גימטריה בבל, זה בחוסר אמונה. אבל יש אפר שהוא בזיווג עם הזעיר אנפין. כשאפר בזיווג עם הזעיר אנפין, עם הצדיק, שאפר זה כנגד המלכות, אז כשהמלכות היא בקשר עם הצדיק, אז זה מצמיח. מאיפה גדל? מאיפה גדל הפרי? לא מהאפר. אפר זה בחינת מלכות. מלכות זה לא טומאה בהכרח, אבל על זה המאבק. על זה המאבק עם שרו של עשיו. הוא אומר לנו שהרצון לקבל, הוא רוצה את השליטה עליו, והוא לא רוצה שנגדל פירות של צדיק. ואנחנו רוצים לגדל פירות של צדיקים, פירות שבאים באמונה, כי דל זה חוסר אמונה. והוא רוצה להגיד שהאפר אין בו אמונה, אז הוא לא יכול להתחבר, אז הוא ממילא כמו אפר. כי באמת אפר דל זה כמו אפר, כי הוא לא יכול להצמיח כלום. אז על זה המאבק שלו. הוא רוצה להגיד שאין חשיבות לרצון לקבל, אלא בשביל עצמו. וזה גם ש-400 איש עמו, כל גדלות הרצון לקבל, שזה נקרא 400, שמאות זה מצד בינה, דינים מתארים ממנה, שדינים יוצאים ממנה, אותם דינים של הרצון לקבל, שאומר אני רוצה לקבל לעצמי, זה צד הגוף, זה עשיו שנקרא עשוי, שזה צד הגוף, מה זה עשוי? שהבורא ברא את הרצון לקבל, ואנשים אומרים, זה כבר היה עשוי, אני מאמין בבריאה, הקיום קיים, והאין איננו, מי שמכיר את החוק הזה. וכאשר זה המאבק, אז כל אחד ישאל את עצמו, יש לי רצון, כל רצון ורצון שלי בא עשיו, שרו של עשיו, ונלחם איתי. מתי הוא נלחם איתי? כאשר אני רוצה להביא פחים קטנים, לעבור למצב של גדלות. כשאני רוצה לעבור לגדלות האמונה, ואני רוצה להתחזק, ואני רוצה ללמוד יותר, ואני רוצה להשקיע יותר בנפש, ואני רוצה שתהיה לי כוונה אמיתית ונכונה, אז בא מלאכו של עשיו ונאבק איתי. מה הוא אומר לי? הוא אומר, האפר שלך הוא דל. אתה צריך להאמין שהאפר הוא דל. אתה צריך להאמין שלא באמת אפשר להצמיח. אתה באמת יכול, מה אתה? אתה בן אדם רגיל, פשוט, אתה פתאום רוצה להשיג דברים גדולים? הלוואי ותלמד קצת תורה, קצת תדע. אבל מי שאומר שאי אפשר להגיע לשלמות, הוא כופר בקדוש ברוך הוא. מה, הקדוש ברוך הוא התבלבל? הוא אמר לנו לקבל את ההטבה השלמה ואי אפשר? אדם צריך להיות בטוח, בטוח, ב-100% שאפשר להגיע לשלמות. אוהב ישראל, רבי אברהם ישוע של מאפתא, כתוב ויעבר את כל אשר לו, אומר כל הכוחות שלו שעוברים דרך אותן עולמות לייחד אותם, לזווג אותם ולקשור אותם יחד בקשר של אמת, זה מה שהוא עשה. אומר אבל ויוותר יעקב לבדו, ומה זה יעקב לבדו? פירוש דומה גם לפירושים הקודמים, ויוותר יעקב לבדו בבחינת קטנות, שיעקב זה קטנות, ולא בשם ישראל שמוכן לגדלות. ואז, כשאדם נופל למוכן של קטנות, הוא אומר, אני קטן. וקטן, אומר הרי הקדוש, כמו שלמדנו בחלק י' בתלמוד 10 ספירות, הוא אכזרי. הקטן הוא אכזרי וכעסן ורגזן. למה? ככה יפה להגיד על קטנים? זה מצב של קטנות. שאין גדלות מוכין, אין מוכין לאדם, דווקא בזקנתו, בבחינת זה קנה חוכמה, אז הוא נהיה אדם יותר שלב, יותר מיושב בדעתו. יש מצב שיש לו דעת, זה כבר בגיל י' ג', אבל מיושב בדעתו, זה כבר מגיל 20 ומעלה. ואפשר גם בגיל 40. אז הוא אומר, אבל שימו לב, דווקא כשהוא הולך לפחים קטנים, הוא אומר, אני נשאר לבדו, אבל מה זה לבדו? מתי בן אדם נשאר לבדו?
אם הוא קטן והוא רוצה להישאר קטן והוא לא הולך לפחים קטנים, הוא לא הולך לבקש את הגדלות, אז אין בעיה. אף אחד לא נאבק איתו. תישאר קטן, זה נוח ליצר הרע שתישאר קטן. הוא לא נאבק איתך. רק כשאתה רוצה לבוא להיות גדול, אז יצר הרע נאבק איתך. אז מה זה נקרא קטן? כשנפל למוחין דקטנות והוא יודע שהוא במוחין דקטנות. שהוא כואב לו שהוא במוחין דקטנות ורוצה לשנות את זה. אחרת, הוא לא במוחין של קטנות. הוא קטן, אבל הוא לא, אין לו את המוחין הזה שהוא קטן. שיהיה לי מוחין של קטנות, זה אומר שאני מבין, יש לי מוחין, יש לי הרגשה שאני קטן וזה כואב לי. ואני רוצה להיות גדול. לכן הוא חוזר לפחים קטנים. אז כשנפל למוחין של קטנות, אז ויאבק ישימו. למה? שלא ילך לקבל גדלות. ויגע בכף ירחו. מי זה כף ירחו? אומר רבי אברהם יהושע של מאפתא, בכף ירחו, בתמחין דאורייתא, גם מהזוהר הקדוש זה. בתמחין דאורייתא הוא פוגע בו. מה זה התמחין דאורייתא? אז מביא על זה פירוש מאוד יפה, הרבש. אומר, מביא את מה שכתוב, הרבש מביא את מה שכתוב בזוהר הקדוש, מה זה תמחין דאורייתא? בתומכי התורה. שאומר בזוהר שנתחכם כנגדו. אמר, הרי בו אני לא יכול, כיוון שנשברו תומכי התורה, מיד לא תוכל התורה להתחזק עוד. אומר שם בזוהר הקדוש, בסולם באות קי"א, משום שאין מי שיסמוך את התורה, שיזהיר אנפין כראוי, נעשו הסומכין לזהיר אנפין, שהיא התורה, חלשים. איך הם נקראים נצח ועוד? וגורמים שיתגבר אותו שאין לו שוקיים ורגליים לעמוד עליהם. מי זה? מי אין לו שוקיים ורגליים לעמוד עליהם? הנחש הקדמוני. מפרש את זה קצת יותר בהרחבה, הרבש. אומר, נצח ועוד נקראים שני תומכי אמת. שהשקר אין לו רגליים. ורגליים נקראים אותיות אמת שיש להם שתי רגליים. כי האמת היא תמיד בקו אמצעי. ולקו אמצעי יש שתי רגליים, יש ימין ושמאל יחד. בשונה מימין שיש לו רק רגל אחת. ולכן יש לו את קליפת ישמעאל. ולשמאל יש רק רגל אחת שיש לו את קליפת עשיו. אבל ליעקב שיש לו בית רגליים, אז תיתן אמת ליעקב. לכן התמחין דאורייתא הם תומכי האמת. אומר הרבש, כל אחד, כל אדם שעושה, הוא צריך סיבה שתחייב אותו לעשות. בלי סיבה, האדם במצב שמנוחה, אין משהו שמניע אותו לעבודה. שרו של עשיו, הוא ראה שאם לומדי התורה, האוחזים בפנימיות, אנשים שהם עובדי השם, שהם כולם דבוקים, רואה איתם אני לא יכול להתווכח. כי הם מחונכים, הפוטנציאל שבהם יצא לכיוון תורה. אז הוא אומר, אני לא מסוגל להפריע להם, אז מה אני אעשה? אני אפגע בסיבות שלהם. בסיבות אני כן יכול להפריע. הסיבה בשביל מה שהוא לומד, בשביל מה שהוא שקוע בעבודת השם, אני אפריע לו. זאת אומרת, אני לא אפגע בו בלימוד, אני אפגע לו, יש אנשים שעובדים בגלל סיבה, יש אנשים שעובדים בגלל סיבה תכליתית, בגלל מטרה. אני אומר, מה המטרה שלו? הוא אומר, אני רוצה לעבוד, אני רוצה ללמוד תורה, בשביל להגיע לדבקות בהשם. הוא אומר, אני לא אפריע לו ללמוד תורה. שימשיך ללמוד תורה. רק מה? אני אשנה לו את הסיבה או את המטרה. למה הוא לומד תורה? לכן, היות, אומר הרבה שיש תרי סמכי קשות, תרי זה שתיים, סמכי זה סומכים, קשות זה אמת. שני תומכים לאמת,
אז רצה שרו של עשיו שהתמחין דאורייתא, הסיבות שמחייבות לעשות מעשים, שלא יהיו סיבות של אמת. אומר, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין, הוא לא רוצה שיהיה תבלינים. הוא רוצה שיהיה סיבות של שקר. הוא אומר, אבל אני עושה דברים טובים, אני עושה גמח. אומר, למה אתה עושה גמח? הוא אומר, תעשה גמח, אבל בתנאי. שתעשה את זה כי אתה מרגיש טוב מזה. אז מה הוא עושה? הוא אומר, אל תעשה את זה, אל תגיד עכשיו, הקדוש ברוך הוא חייב אותי, הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להידבק בו ואני רוצה להיות בעל השפעה. אומר, אתה קונה מתנה לאשתך בחג, ברגל, צריך לקנות מתנה לאישה, לשמח את האישה. מצווה. אתה קונה מתנה, אתה אומר, למה קניתי מתנה? כדי שהיא תשמח, אשתי? לא, כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותי לשמח אותה. אתה מתחתן, למה אתה רוצה לאהוב את אשתך? כדי שיהיה נעים בבית? למה אתה רוצה שתהיה זוגיות טובה? כדי שתבוא הביתה ויהיה לך מנוחה מהעבודה הקשה, או בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה לך לאהוב את אשתך. שהוא ציווה אותך על דבקות ודבק באשתו. מה הסיבה שמחייבת אותך? אומר, בזה עשיו רוצה לפגוע בך. בסיבה שמחייבת אותך לעשות את מה שממילא אתה עושה. אתה הולך לעבודה לעבוד. אתה תומך מאוד יפה במשפחתך. את יוצאת לעבודה, תומכת מאוד יפה. את מגדלת את הילדים, את אוהבת אותם. למה את אוהבת אותם? כמו חתולה? גם חתולה אוהבת את הילדים שלה. מה הסיבה שמניעה אותנו? בזה עשיו רוצה לפגוע בנו. זה נקרא, והיגע בקפה רו, הוא נוגע, רוצה בתמחין דאורייתא שלו לפגוע. לפי זה יוצא, אומר הרבש, שעיקר העבודה של דרך האמת, היא שאדם ישים את ליבו להשיג תמחין דאורייתא. למה? כי בזה רק רוצים לפגוע בו. אתה יכול להרגיל את עצמך לשבת ללמוד תורה. אתה יכול להרגיל את עצמך לשמור שבת, וללכת עם כיפה, ועם ציצית מהודרת, ולשים מזוזה 20 סנטימטר בדלת. אתה יכול לעשות את הכל מבחינה חיצונית. אבל מה מניע אותך? אומר על זה, אומר הרבש, שימו לב, זה דבר מאוד עמוק. ואם נחבר את זה למה שאמרנו קודם, למה שאומר הנועם אלימלך, ויוותר יעקב לבדו, אתה צריך את הבדידות הזאת, את ההתכוונות הפנימית הזאת, שיחה עם עצמך, שיחה אמיתית עם עצמך. למה אני עושה את מה שאני עושה? למה אני חי פה? למה אני הולך לעבודה? למה אני נשוי? למה יש לי ילדים? למה אני לומד תורה? למה? שמה אתה צריך לחזק את הלמה הזה, או למה, את זה אתה צריך לחזק, וזה לא מספיק שתגיד, בטח, אני יודע את התשובה. סיפרו לי את זה כשהייתי בגן, צריך דבקות בהשם. האם אתה מכיר את הנקודה הפנימית הזאת שנקראת דבקות בהשם? האם אתה אומר, זה לא טוב לחוס כי אני רוצה להיות שלב, שאני לא אקבל מחלת לב? האם זה מה שמניע אותך? בזה, בדיוק בזה הוא פוגע בך. עכשיו כל אחד יבדוק את עצמו. עכשיו, למה אני יושב ולומד תורה? למה? מה, אני רוצה שיהיה לי יותר נעים? אני רוצה להיות יותר חכם? למה אני יושב ולומד תורה? אומר כאן, עיקר האחיזה של הסתרא אחא. שאר הדברים לא ניכר שיש לו אחיזה. אם אדם עושה דברים לא טובים, ממילא אין לו עסק איתו עם הסתרא אחא, שימשיך לעשות ככה, זה טוב לסתרא אחא. הוא אפילו לא צריך להתאמץ איתו, הוא לא נאבק איתו. להפך, הוא תומך בו. עם מי הוא נאבק? עם מי שרוצה ללמוד תורה, רוצה ללכת בדרך השם או לעסוק בתורה, לא רק ללמוד, אמנם תלמוד תורה כנגד כולם, אבל לעסוק בתורה. ויש לו סיבות, הוא רוצה שיהיה לו סיבות אמיתיות. וזה דבר הכי קשה. הרהורי עבירה קשים מהעבירה. קשה לתקן את ההרהור של העבירה יותר מאשר את העבירה עצמה. העבירה אני יכול לתקן בכוח. אני יכול להכריח את עצמי עם עונשים עצמיים או עונשים חיצוניים, להכות את עצמי, להכריח את עצמי לעשות. בכוח הגבורה. אבל זה לא העניין.
כמו שאומרת הסיטרא אחא, על דרך שאמר מלך סדום, מה הוא אומר לאברהם? תן לי הנפש והרכוש כך לך. כמו שאמרו, תפילה, בלי כוונה היא כמו גוף, בלי לשמה, הוא אומר, תתפלל, אני לא מפריע לך להתפלל. תתפלל בדבקות, חצי שעה תתפלל תפילה 18. אבל את הכוונה של התפילה תיתן לי. לכן אומר לו מלך סדום, תן לי את הנפש. תן לי את הכוונה שיש לאדם שעבורה הוא עוסק בתורה ומצוות. שהיא תהיה בשבילי, ברכוש. את התורה ומצוות, זה רכוש שלך, תיקח את הרכוש. מה אתה אומר? לימדו אותך בגן שכל מה שעושה תורה ומצוות זה מתווסף לך עוד מצווה ועוד מצווה, ואת המצוות האלה תיקח לשמיים ותרשום בפנקס כמה מצוות עשית? אומר, זה תיקח. אין בעיה ליצר שתיקח את המצוות האלה. אבל את הנפש תיתן לי, אומר היצרה. זה התמחין דאורייתא. הסיבות שמניעות אותך, הכוונה שלך, על זה נלחם. תראו זה, איזה עומק של עבודה נותן לנו הרבש. כמה הוא מאפשר לנו להיות מכוונים בדיוק לנקודה. אז בואו נסכם מה אמרנו היום. דיברנו בעיקר על הפסוק ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר. ראינו את הפירוש של רש"י שהביא את זה מחולין צדי א', שכח פחים קטנים וחזר עליהם. על זה ראינו את דעת זקנים, שזה עניין מבחינת קד, שעניין של שמן, שמושכים ממנו שמן זית, שמן זית זה גימת היזך, את הזכות של האדם. ראינו את הפירוש של הנועם, של הנועם אלימלך, שאדם צריך להיות בלבדו, בבדידות, כשהוא ממש לבדו, בלי כל הבלבולים, אז הוא יכול לעשות תשובה, תשובה מאהבה, שכל זדונותיו נעשו לו כזכויות, לא רק כשגגות, אלא כזכויות. ואז ויאבק איש עמו, אומר הנועם אלימלך, שהאבק שלו מגיע עד כיסא הכבוד, כפי שאמרו רבותינו, גדולה תשובה שמגיעה עד כיסא הכבוד, ואיך הוא נלחם עד עלות השחר. עד עלות השחר, אומר עד איילת השחר, שנקראת השכינה הקדושה, שהשכינה הקדושה היא הדרך לפעול למען היחד. אומר הרי הקדוש, שהוא חזר גם על הניצוצות הקטנים כדי לעשות, להמשיך את התיקונים, ולא מספיק הקביעות שלו בעולם הצילות. ועוד אומר שכל צדיק, כל שפע שבא מלמעלה, הוא לא מוותר עליו, כי יש עוד שתלויים בו. וכל מה שנשפע מלמעלה הוא מחזר אחריו, כי הוא יודע שכל מה שהבורא נותן לו מצד הצדיק שבו, הוא דבר שלם. ולכן, הוא נלחם על כל שפע ושפע, ואסור לזלזל בשום דבר שהקדוש ברוך הוא נותן, כי אם לא היה צורך, לא היה נותן לו, הקדוש ברוך הוא. ולכן צריך לחזר, הכוונה היא אפילו על הלימוד הקטן ביותר, לחזור ולחזור. ועוד פירשו שיצא מלבן, עשה את התיקון הראשון. רק תיקון של קטנות, של עבודה זרה, כי זה רק קו ימין נקרא קטן, שיש לו רק נפש רוח. אבל אחרי שרוצה לעשות גם את התיקון על עשיו, צריך לחזור על פרים קטנים, לעשות, ללחם נגד צרו של עשיו. זה גם כנגד שם י' כ' ו' כ', זה לא אמרנו, אבל נגיד כבר עכשיו, הוויה ואלוקים, אלוקים זה צד הדין, שכל ההוויה משתלטת על בחינת אלוקים, שי' כ' ו' כ' זה בחינת יעקב, ועשיו זה בחינת אלוקים, וההוויה ואלוקים זה בחינת מעבר יבוק, זה גם השמות עקה, הוויה ועדנה. ועוד הבאנו מהזוהר הקדוש, שהמלחמה היא על להפוך את האפר לאפר, שיבקש את האפר, ולא יבקש אפר שנדבק בצדיק, כי יכול להוציא מזה פירות. ורבי אשל מאפתא, האוהב ישראל, אומר שכל הכוחות
רצה ליחדם ולקשור אותם ולעבור ממצב של יעקב למצב של ישראל. וסיכמנו במה שאמר הרבש על המאבק של הסיטרא אחרא, שבעיקר נאבקת על התמחין דאורייתא, שזה הכוונה שלשמה האדם עושה את המצוות. שמצידו תישאר במה שאתה עושה. תעשה מצוות, זה לא מפריע לו, אבל הכוונה של המצווה, זה נקרא תמחין דאורייתא, בזה הוא רוצה לפגוע בנו. ולכן שם עיקר עבודת האמת שלנו. כי את הטכניקה אנחנו יכולים להכריח את עצמנו לעשות. זה לא מעניין אותו כל כך. גם את זה הוא לא היה רוצה, כי זו סביבה טובה. אבל זה לא אומר לא צריך לעבוד על לעשות את המעשים. לעשות את המעשים, אבל לא זה עיקר העבודה. עיקר העבודה שעשיו נלחם בך, זה לא למעשה. תקיים מצוות, תיקח את הרכוש, אבל את הנפש תיתן לי, אומר מלך סדום. ולכן צריכים להשתדל לעבוד על הכוונה. אני רוצה לאחל לכולם שבעזרת השם נוכל לעשות מאבק אמיתי ונכון, ואז להתגבר על שרו של עשיו, על הצד העשוי, על צד הגוף, על הנגף, על הדבר המת הזה שנקרא רק תפיסת העולם הזה, יכולה לבוא לתפיסת כוונה אמיתית בעזרת השם, שיהיה שבת שלום לכולם.